ראש, חברות וחברי הכנסת, אני שואל את שרת הפנים. על פי פרסומים ידוע ששוהים בלתי חוקיים ומסתננים עזבו מרצונם החופשי את מדינת ישראל. אני מבקש את הנתונים הבאים עבורי ובאמצעותי למליאת הכנסת ולאזרחי ישראל. כמה יצאו, שרת הפנים, מרצון ולאן, לאיזה מדינות, במספרים ובאחוזים במהלך השנים 2020 ו-2021, מה הייתה עלות ההרחקה מרצון, כלומר היקף המענקים והפקדונות של אותם היוצאים, וברשותך, כמה מתוכם עזבו מרצון בתיווך נציבות האום לפליטים? תודה רבה, אדוני יושב הראש, כנסת נכבדה. תודה לך, חבר הכנסת אקוניס, על השאלה, זו שאלה חשובה. בשנת 2020, לפני שנכנסתי לתפקיד, יצאו מרצון 728 מסתננים בסך הכל. מתוכם 81 חזרו לאריתריאה, 97 חזרו ישירות לסודן, ו-78 יצאו למדינות שלישיות בטוחות אחרות באפריקה שחתומות על הסכם עם ישראל. בשנת 2021 המספר יותר מהכפיל את עצמו, וסך הכל עזבו את ישראל 1,514 מסתננים. אני אביא לך אחר כך, יהיה לך את הכל כתוב. מתוכם 78 חזרו לאריתריאה, 150 חזרו לסודן, 141 יצאו למדינות שלישיות בטוחות, והיתר למדינות אחרות, הרבה מאוד לקנדה. אני פועלת להרחיב את היקף היציאה מרצון בכל האפיקים, גם למדינות המוצא, כי אנחנו רואים שיש גם כאלה שחוזרים לאריתריאה ולסודן, גם למדינות שלישיות בטוחות, וכמובן גם למדינות אחרות במערב, וגם מול קנדה להגדיל את המכסה מול קנדה. מה הייתה עלות ההרחקה? סך עלות מענקי היציאה מרצון בשנים אלו הגיע לסכום של 27 מיליון שקלים. מדובר בהשקעה משתלמת ובעלות מינורית יחסית לעלות הקליטה שלהם פה לטווח ארוך. בנוסף, המסתננים פדו גם 23 מיליון שקל של פקדונות שהופקדו עבורם על ידי המעסיקים שלהם כמתחייב על פי החוק למניעת הסתננות. הסכום הזה מהווה תמריץ משמעותי, ומבחינתי הפיקדון זה דבר חשוב ביותר. בעניין הנציבות האום, כל המסתננים שעזבו את ישראל יצאו מרצון בסיוע היחידה ליציאה מרצון ברשות האוכלוסין וההגירה. הנציבות היא לא מעורבת בתיווך, זאת אומרת אנחנו עובדים ישירות מול אלה שרוצים לצאת מרצון. אני אביא לך את המספרים המדויקים גם. בבקשה. קודם כל תודה רבה על המספרים, ואני באמת אשמח לקבל וגם לפרסם כמובן את המספרים הללו. שרת הפנים, אם אני מבין נכון, לפי המספרים שאת הצגת כאן, אנחנו במגמת עלייה של רוצים לצאת מרצונם או פשוט מבקשים לעזוב את מדינת ישראל. אנחנו מדברים אבל עדיין על מספרים נמוכים יחסית. עם 728 ב-2020 ו-1,514 ב-2021, זה הנתון, זאת אומרת, זה כבר הסופי, כולל עד סוף דצמבר. יפה. זאת אומרת, אם אנחנו בסדרה חשבונית, אז אנחנו לפי ההיגיון הזה אמורים להמשיך את קצב היציאה. נדמה לי, אם תתקני אותי, זה יהיה בסדר, אם תתקני, אנחנו מדברים על, עדיין על 80 אלף מסתננים. לא, שנמצאים, מה המספר היום הידוע למשרד הפנים? לא, המספר היום זה פחות מ-40 אלף. טוב, זה תמיד, גם קודמך בישיבת ממשלה הציג מספר, אני חושב שהמספר הוא יותר, זה מה שאנחנו יודעים, 40 אלף. זאת אומרת, מה שאתם יודעים זה 40 אלף. פחות, לדעתי 38, אבל זה המספרים. אבל את מדברת על 38 רק מהמסתננים מאפריקה, או מסתננים מעוד מדינות? לא, זה רק מאפריקה, מסודן ואריתריאה בעיקר. זה המספר. יש עוד שוהים בלתי חוקיים, אני אתן לך דוגמה. יש כ-15 אלף שוהים בלתי חוקיים מאוקראינה. אנשים שהגיעו עם אשרת תייר, או שהגישו בקשת מקלט ונדחו, או שפשוט, אתה יודע, נשארו פה בצורה בלתי חוקית והם עובדים. רשות האכיפה, מחלקת האכיפה של רשות האוכלוסין עובדת על מנת לתפוס אותם ולהרחיק אותם. יש גם מגיאורגיה, גם מאוקראינה,
אבל זה ממזרח אירופה. כשאנחנו מדברים על מסתננים, אנחנו מדברים על אריתריאה וסודן. אוקיי, אז אנחנו מדברים, אדוני היושב ראש, אם נמקד רגע ואני מיד אשאל את שאלת ההמשך, כ-38 אלף מסתננים מאפריקה, ועוד מספר דומה, או פחות או יותר, אני לא יודע... יש יותר. מארצות אחרות, בדיוק. אז כמה זה בסך הכל בישראל? אז אני לא יודעת המספר, זהו, לכן עקבתי. אני אגיד לך... לכן אני אמר, אז אני אשמח, אדוני היושב ראש, זה יותר מ-40 אלף. אז... ברור, זה מה שאמרתי. כשאמרתי 80 אלף, את תיקנת אותי במהירות, אבל את חידדת על 38 אלף בדיוק. אני רוצה לשאול, אם תוכלי לפרט למליאת הכנסת, ובזה אני אסיים את שאלת ההמשך, על התוכנית שלה, מכיוון שאת ואני, בעניין זה לפחות, שותפים מלאים למדיניות של הרחקת מסתננים, גם מאפריקה, ואני כאן אומר שלא יבואו אחר כך בטענה, כל כניסה בלתי חוקית והסתננות לישראל, או מאפריקה, או ממזרח אירופה, שתהיה גם מאמריקה הלטינית מצידי, זה לא מעניין. היא צריכה להיעצר על ידי חוק יסוד ההגירה, שדיברנו עד כבר כשכיהנת כשרת משפטים, ולא הצלחנו לקדם לצערי. אם אפשר לפרט למליאת הכנסת על מדיניות בעצם ההגירה, אם תרצי בכך, שלך, וגם העידוד של רשות האוכלוסין וההגירה בעצם בראשותך למעשה, כן. כשרת הפנים לשנים הקרובות. תודה. אוקיי, תודה רבה. אז ככה, על ההגירה, ההגירה הבלתי חוקית ממזרח אירופה, כעיקרון היא יותר פשוטה להתמודדות, בגלל שאנחנו יכולים פשוט להרחיק אותם לארצות המוצא. כשהייתי שרת משפטים ודרי היה שר פנים, עשינו נוהל מהיר להרחקה מגיאורגיה ואוקראינה, שאלה היו שתי המדינות שבעיקר היו מגיעים לכאן תיירים ונשארים בצורה בלתי חוקית, ובתקופת הקורונה הגיעו פחות כי לא היו טיסות, אבל כעיקרון אנחנו עובדים על הרחקה מהירה גם לגיאורגיה, גם לאוקראינה ובכלל למדינות מזרח אירופה. עכשיו, אפריקה, מה שאנחנו עושים זה שני דברים. קודם כל, אני מנסה להגדיל את המכסה לקנדה, כי בקנדה באמת יש תוכנית מעולה לקליטה של אותם אנשים, הם באמת עושים שם דבר מדהים, קולטים אותם, נכון? הם צריכים עובדים, הם צריכים עובדים. אז אני מולם להגדיל את המכסה ולעשות, לחדש את הקשר ולעשות אותו יותר אינטנסיבי עם המדינות השלישיות באפריקה. זה פחות או יותר האירוע. אני רוצה להגיד שבאמת, צריך להגיד בכנות, שיש הגירה יותר גדולה ממזרח אירופה, ואיתם אנחנו פשוט צריכים להתמודד בהרחקה, מעלים אותם על מטוסים ו... הגדר והחוק, החוק למדינת ישראל, אנחנו יודעים, מ-2014 כבר כמעט אין כניסות, אבל אנחנו ממשיכים להוציא, יש כמובן לידות, זה המצב. כן. אני... אני רוצה להגיד... אגב, מי? הבית חולים, מי? נו, זה דבר בלתי מתקבל על הדעת. אני רוצה להגיד גם שיש בודדים שנכנסים מלבנון, מאגרי עבודה, והם מוחזרים מיד. זה כרגע המצב. טוב, תודה רבה. בבקשה, כן. רק שנייה, שרה, שאלה נוספת.